יציע הכבוד מגיש סיכום שנת 2006. התלבטנו מי יכול לסכם לנו את השנה, בסוף בחרנו במיקו, אוהד בית"ר בעל 1000 הפרצופים. אז לבחירת שחקן השנה קבלו את אלי אוחנה. לא עולה לי עכשיו בדיוק איזה שם, אבל אני חושב שעוזה אבו בכרי הוא השחקן שלי. שחקן טוב, שחקן שיודע לעשות עבודה טובה במגרש. אבו בכרי, כן. ולבחירת השחקן המאכזב של השנה, גבירותיי ורבותיי, יצחק שוב. תראה, יש הרבה שחקנים שהקצבו אותי השנה, אבל לא רציתי לי, אני מסתכל על הצד החיובי, שחקנים שאני באמת אהבתי השנה. יש את בונדר שאני מאוד מחזיק ממנו, יש שחקנים שאני אוהב, כן. אבל השחקן שבאמת הכי עשה לי את זה השנה, אני חושב, זה כפיר רודי. את תקרית השנה יבחר יוסי אבוקסיס. אני לא יודע, אני באתי, פתאום אני מרגיש פיצוץ כזה, תוך הרגל, אני לא יודע, אני הרגשתי פתאום כזה בו ברגל, ואני מסוים את הפועל, אני לא סולח לו, אבל העיקר שמעתי את הפנדל, הכנסתי אותו, למרות שהעדים פה לא אהבו אותי. ולהצגת פדיחת השנה קבלו את דרור קשטן. שאני בא לפה למגרש טדי וצריך לעמוד ולא לקבל אפילו כוס תה. ואיך אפשר בלי שערוריות? את שערוריית השנה יגיש לכם שיה פיינגלבוים. שערוריית השנה זה שבית"ר ירושלים תקציב של 150 מיליון ושיה לא מאמן אותה. וכמובן, איך אפשר לא להגיד תודה לפרשני השנה, קבלו את שלמה שרף ורון קופמן. תראה, המשחק חצי שני מאוד חלש, מאוד ירוד, לא משחקים טוב. אתה יודע מה, אני מתפלא. שתי קבוצות שצריכות לשחק התקפי, משחקות חלש, חבל. באנו פה ליהנות, לא משחקים טוב. פשוט בושה מה שקורה כאן. לא יכול להיות, אנשים עומדים פה בקור, והשחקנים פה מתמזמזים על המגרש. הם לא משחקים כדורגל, חבר'ה, אין פה כדורגל. זה הכל עבודה בעיניים, אין פה כדורגל.